שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שלישי, 15 למרץ 2016. יום מיוחד מאוד באנרגיות שלו לפנינו. מצד אחד זה יום שיכול להביא להתקדמות אדירה, מצד שני זה יום שאנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר בו מחיכוכים. מה המפתחות לעבור את היום הזה? אוקיי, אז היום הזה יהיה מוצלח מאוד אם אנחנו נצליח לרתום את עצמנו מתוך עמדה של כוח לעזרה של אחרים בחיים שלנו. אם אנחנו נעשה את זה, אנחנו באמת נוציא מהיום הזה השלכות ארוכות וחיוביות. אם אנחנו נשאיר את היום הזה עלינו, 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 ועל מה שאנחנו רוצים ועל מה שאנחנו לא קיבלנו, ונשאר קטנים במובן הזה, אנחנו יכולים ליצור לעצמנו מערבולת שגם אותה אנחנו נרגיש לאחר מכן. אז באמת, היום זה יום לאלטרואיזם, ואלטרואיזם ממקום של עוצמה, לא ממקום של קורבנות, לא ממקום של ביטול עצמי. ואלו מפתחות חשובים למעבר של היום הזה. הירח עדיין בתאומים, יש את הטיסקור שדיברנו עליו גם אתמול בשמיים. לא להתעקע על רעיונות, להישאר גמישים במחשבה ולכוון לקרקע, לא לכוון כרגע מטרות גבוהות, לא להיות לא מציאותיים, ללכת צעד אחר צעד, מדרגה אחר מדרגה, לקדם את החיים שלנו בעדינות, בסבלנות ובהתמדה. תזכרו שגם מרס בקשת עדיין במרובה לוונוס, זמן שאנחנו יכולים להיות קצת חסרי סבלנות עם אנשים בחיים שלנו, ובמיוחד עם אנשים שאנחנו אוהבים וקרובים אלינו בצורה אינטימית. שימו לב לזה ותנו להם את האורך רוח שמגיע להם. בסך הכל הם אנשים שחשובים לכולנו. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.